מכירה אותך? אני מכירה אותך? אני מכירה אותך. אני מאוד אוהבת להיות אימא, להסניף את הבת שלי, להיות עדה לניצחונותיה, למכאוביה, לחוויותיה. אני גם מאוד אהבתי להיות בת. ובשנותיה האחרונות של אמי היינו חטיבה אחת, סבתא, אימא ונכדה. אבל אמי נפטרה. וביתי נסעה ללימודים לחו"ל ונשארה שם. ואני לבד. לבד. אני לא צריכה לתת דין וחשבון לאף אחד. אני יכולה לקום מתי שאני רוצה, ללכת לישון עם מי שאני רוצה, לבזבז כמה שאני רוצה, ולהיות מופתעת עם האוברדרפט, כי אני צריכה לשלם. אבל זה הזמן למלא את כל המשאלות, את כל הפנטזיות, את כל החלומות שעדיין לא מימשתי. ואימא שלי באה בחלום ואומרת, קליה, אני דואגת, מה יהיה איתך? היא הרי לא תפסיק עד שאני לא אהיה מסודרת. אבל אני בשלי. עושה שוב פעם ניסיונות על החיים שלי. ואם זו לא ילדותי השנייה, מה כן? אמי, כאשר הייתה משכיבה אותי בבית הילדים, הייתה נוהגת לשיר לי שיר לפני השינה. את שירו של ביאליק, משורר שאותו כל כך העריצה. הכניסיני תחת כנפך, ויהי לי אם ואחות, ויהי חכך מקלט ראשי, כאן את תפילותיי הנידחות, ויהי חכך מקלט ראשי, כאן את תפילותיי הנידחות. מה נשמע אתי? כבר גמרת לכתוב את כל המחזה. לה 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 לה. בואו תראו את קליה, את המצחיקה לאללה, היא בעצם שחקנית גדולה. ולבסוף טוצ'י עם שמחה ויופי של פתגמים וסיפורי ילדות, ואנחנו באנו ליהנות איתכם כולנו, לספר לכם פרויקט בנות. לה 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 להתגלגל
לשיר